שלום לכולם, וברוכים הבאים לחבר החדשים שהצטרפו אלינו היום לחווה. יש לי חדשות טובות וחדשות רעות, נתחיל בטובות. בעוד חודשיים בדיוק תארך כאן בחוות חופש, לראשונה בהיסטוריה, תחרות החוות הארצית. זו התחרות הכי חשובה בכל השנה. מגיעים אליה מכל החוות המובילות. אומר, מה זה אומר? יותר עבודות צבע בשבילנו? הזוכה או הזוכה בתחרות הארצית, בנוסף לכבוד מקצועי ומקפצה לעתודה האולימפית בריאו, יקבל השנה גם פרס כספי בסך 250,000 שקל. אז מה רבע מיליון שקל? זה מה שהוא אמר? חדשות הרעות הן שהשנה יהיו רק שני נציגים מכל חווה ולא שלושה. התחרות פתוחה לכולם? התחרות פתוחה גם לחברה החדשים בפרויקט הפיילוט. כמו שאמרתי, אצלנו בחוות חופש, כולם שווים בפני הסוס. מה זה שתהיית אלה עכשיו? אם יש לך בעיה עם הערכים של חוות חופש, אתה מוזמן לעבור אצלי במשרד אחר כך. יאללה, נתי, תביא לנו 250,000 למונדיאל, אה?